תקשיבי, אני רוצה את הקבצים עד מחר ב-10 בבוקר אצלי. תכניס את סעיף 2-4 ואז אולי נדבר. לא, חביבי, זה לא עובד ככה. אתה מקבל פה עסקה בונבוניירה. על בונבוניירה משלמים. מה אתה דואג? תבוא אליי, תעשי לי קוצימוצי ותקבלי הנחה? אז אתה עושה לי את זה בחצי מחיר, כן? מעולה. יופי, נדבר אחרי זה. אין ברירה. טוב. לא, אני צריכה את זה לישיבה של הבוקר. סגור? רגע, אתה לא רואה שאני באמצע? לא. טוב, תקשיב, אני חייב לסיים. טוב. רישיונות. מה? אתה כותב לי דוח. אבל למה אתה כותב לי דוח? תקשיב, אני... מה, בגלל שדיברתי בפלאפון? בגלל זה? אבל כולם מדברים בפלאפון. אני בדרך לפגישה, הייתי חייבת לסגור כמה פינות. הייתי חייבת. באמת? תכלס, לא אמרתי לך, אבל אני מתחתנת היום. זה טוב. Texture like sun lays me down. With my mind she runs throughout the night.